הוא תפס את המקום הראשון בטבלת ההשוואות שבאתר משווים.com. יש לו 3 רולרים במקום 1. יש לו אפשרות להגיע לפינות וזוויות ששואבים שוטפים אחרים לא מגיעים. יש לו אפילו אפשרות לנקות צמוד לקיר, וגם מכל פסולת הכי נוח שנתקלתי בו. אז האם הרובורוק דייד הוא השואב שוטף המתאים עבורכם? כל זאת ועוד בסקירה המלאה שלי. שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. היום בערוץ יש לנו את השואב השוטף רובורוק דייד, שנקרא במקומות מסוימים גם רובורוק U10. ולפני שאני מתחיל לספר לכם איזה תכונות יש לו, אני פשוט אתן לכם את השורה הסופית. השואב השוטף הזול הכי טוב שיש. מדובר בשואב שוטף טוב ויעיל, שעושה את העבודה מצוין, ומלבד מספר בחירות מוזרות של היצרן הקשורות לעיצוב, הוא פשוט מכשיר מדהים. לינקים, קופונים וכל המידע הטכני כרגיל יופיעו לכם בתיאור למטה מתחת לסרטון, אז בואו ניתן לו לסיים לנקות את הרצפה, ומתחילים. האריזה של הרובורוק דייד די מינימליסטית, וזה מה שתמצאו בפנים. מטען שמתאים לחשמל בארץ, פילטר רפא לסינון אבק ושמירה על המנוע, מברשת לניקוי של השואב שוטף עצמו, עמדת טעינה עליה מניחים את המכשיר לטעינה, וניקוי עצמי שנראה בהמשך. הרובורוק דייד הוא מוצר שאמור לשטוף את הרצפה ולנקות אותה. זאת אומרת שיש לו מיכל מים שאותו אנו ממלאים כמעט עד הסוף, ולאחר מכן מוסיפים פקק אחד של נוזל שטיפה. בסיום, סוגרים את הבקבוק ומניחים את הבקבוק במקומו על גבי המכשיר. אפשר להתחיל לנקות. ההפעלה של המכשיר מאוד פשוטה. לוחצים על כפתור ההפעלה והמכשיר מוכן לעבודה. כל התפעול של הרובורוק דייד מתבצע מידית האחיזה, עליה ממוקמים 3 כפתורים. כפתור ראשון משמש לכיבוי והדלקה של המכשיר. הכפתור השני משמש לקביעת מצב השטיפה. במצב אוטומטי, השואב מחליט לבד על כמות המים ועוצמת השאיבה על פי מה שהחיישן שמזהה פסולת אומר לו. במצב מקס, השואב עובד על עוצמת שאיבה מקסימלית וכמות מקסימלית של הוצאת מים לשטיפה. לחיצה ארוכה על כפתור המצבים תאפשר לכם לשאוב ללא מים בכלל. הכפתור השלישי משמש לניקוי עצמי של המכשיר, אותו נדגים בהמשך. שילוב של לחיצה על כפתור ניקוי עצמי יחד עם כפתור מצב שטיפה יאפשר לכם להשתיק את החיווי הקולי או להפעיל אותו חזרה. וזה מביא אותנו לפיצ'ר הראשון שיש למכשיר, שהוא בעצם החיווי הקולי. לכל פעולה שתעשו או כל חיווי שתקבלו מהמכשיר, יהיה גם חיווי קולי וגם סימן על מסך התצוגה. מסך התצוגה מראה לנו התראות, תקלות וכמובן אחוז סוללה. בנוסף הוא מראה לנו על ידי סמן את מצב הלכלוך על הרצפה. ככל שהסמן כחול יותר, הרצפה נקייה יותר, וככל שהסמן אדום יותר, כך הרצפה מלוכלכת יותר. החיווי הקולי יזכיר לכם לרוקן את מיכל הפסולת בסיום הניקיון, יודיע לכם שצריך לעשות ניקוי עצמי. כמובן הודעות קוליות על כיבוי והדלקה של המכשיר, מעבר בין מצבים וכדומה. החיווי הוא באנגלית ומאוד עוזר להבין את המשמעות של כל נורית התראה שנדלקת, בעיקר למי שלא מבין מה אומרת כל נורית, ובנוסף, כך הבנתי מתגובות בקבוצה, למי שיש בעיית ראייה. אבל אם בכל זאת זה קצת מציק לכם ואתם אוהבים שקט, לחיצה משולבת של כפתור ניקוי עצמי יחד עם כפתור העברת מצבים והחיווי הקולי מושתק. אז יש לנו רצפה מלוכלכת שאנחנו רוצים לנקות. מוציאים את הרובורוק דייד מעמדת הטעינה, ניגשים לאזור אותו אנחנו רוצים לנקות ופשוט לוחצים על כפתור ההפעלה. הרובורוק דייד יעבוד על מצב אוטומטי, מים יזרמו אל המברשות עם חומר שטיפה וישטפו את הרצפה בנוזל ריחני. כל הפסולת מהרצפה, יחד עם המי שטיפה, יישאבו חזרה בעוצמה של 13,000 פסקל אל מיכל הפסולת של הרובורוק דייד, שיכול להכיל עד 600 מיל של פסולת. המים יחד עם נוזל השטיפה מרטיבים את המברשות, המקרצפות את הרצפה.
המברשות יחד עם נוזל השטיפה מנקות את הרצפה, אוספות את הלכלוך, והכל נשאב פנימה אל מיכל הפסולת, מה שמשאיר לכם משטח ריחני ונקי. לרובורוק דיאט, בניגוד לשואבים שוטפים אחרים, יש 3 מברשות, אחת ראשית ארוכה מקדימה ועוד 2 קצרות בחלק האחורי. השילוב הזה עוזר לניקוי וקרצוף יעיל יותר, וגם לניקוי של המברשת תוך כדי עבודה. גם הניווט של הרובורוק דיאט בבית מאוד נוח. יש לו ראש שטיפה שפשוט זז לכל כיוון, ואפשר לי לנקות וגם במקומות שמעולם לא הצלחתי להגיע לפני כן, כמו בפינה שליד האסלה למשל. עוד יתרון משמעותי לרובורוק דיאט, הניקוי צמוד לפאנלים. לרובורוק דיאט אין שום פלסטיק בצידי הרולרים, מה שמאפשר לו לשאוב צמוד לקיר ולא להשאיר אפילו פירור אחרי הניקוי. אבל כל הפינוק הזה מגיע עם חיסרון אחד קטן. הרובורוק דיאט לא יכול לעמוד לבד. בכל הפסקה של שטיפת הבית הייתי צריך לחפש על מה להשין אותו, או להשתמש ברגלית המיוחדת שלו. למי שרגיל כמוני לעבוד עם שואבים ביום יום, זה מאוד טריקי כי כבר היו לי מספר פעמים ששנייה לפני שעזבתי אותו, נזכרתי שהוא לא יכול לעמוד לבד ועלול ליפול. אז חשוב שתדעו, הוא מגיע לזוויות ששואבים שוטפים אחרים לא מגיעים, אך יכול לעמוד לבד רק באמצעות הרגלית או בהשנה על הקיר למשל. הרובורוק דיאט הוא כמובן שואב שוטף אלחוטי, מה שנותן לכם יותר חופש לנקות את הבית, בלי מגבלות של חוט קצר מדי או כזה שמסתבך ברגליים. יש לו מיכל שטיפה ממש גדול של 850 מיליליטר חומר שטיפה, ויכולת לעבוד עד 35 דקות ברציפות. הנתונים האלו מאפשרים לכם לנקות שטח ענק של עד 280 מטר מרובע, מה שמאפשר לכם לוותר על המגבלה של החוטים ללא שום היסוס או מחשבות מיותרות בנושא. בסקירות קודמות הראיתי לכם שואבים שוטפים עם פתח קדמי גבוה, המאפשר לפסולת להיכנס אל המברשת ולהישאב בצורה מהירה וטובה יותר. שמחתי לראות שגם הרובורוק דיאט מגיע עם פתח כזה, מה שמאפשר לפסולת כמו חטיפים או מזון של הכלב למשל, להיכנס פנימה ולהישאב ללא שום בעיה או מעבר חוזר. אבל אחרי כל הניקיון יש עוד חלק שאותו חשוב לזכור, הניקיון של המכשיר לאחר השימוש. הפעולה של הניקוי העצמי מאוד פשוטה. פשוט מניחים את הרובורוק דיאט בעמדת הטעינה כשהיא מחוברת לחשמל, מוודאים שיש מספיק מים במיכל המים הנקיים ולוחצים על הכפתור. אם יש פסולת במיכל, עדיף לרוקן לפני הניקוי העצמי, כי המיכל מתמלא בזמן הניקוי העצמי בנוזל שטיפה. בזמן הניקוי העצמי, המכשיר לסירוגין מסובב את המברשות האחוריות, אחר כך את המברשת הקדמית, מבצע שאיבה וגם מוציא מים לשטיפה. בסיום תקבלו רולרים נקיים ומיכל פסולת שאותו צריך לרוקן. חשוב לעשות ניקוי עצמי אחרי כל ניקיון, על מנת שלא יהיה ריח רע מהמכשיר, וכמובן לרוקן את מיכל הפסולת ברגע שאתם מסיימים להשתמש במכשיר. את הפעולה שאתם רואים אותי עושה עכשיו, אני עושה פעם בשבוע או אחרי ניקיון ממש מסיבי של הלכלוך. אין צורך לפרק את הרולרים ומכסה המברשת לאחר ניקיונות קטנים ונקודתיים. אבל אם ניקיתם את כל שטח הבית או עשיתם שאיבה אחרי יום הולדת לילדים למשל, כדאי שתדעו שפסולת יכולה להיתקע גם מאחורי מכסה המברשת וגם בכל השטח התחתון ובצינור המעבר. אם במקרה אחרי תקופה של שימוש יש ריח רע מהמכשיר, תתחילו לפרק ולחפש איפה מסתתר לו לכלוך. אחרי כל הניקיונות הגענו לחלק שאני הכי פחות אוהב בצילומים, וזה הניקיון של מיכל הפסולת. מיכל הפסולת של הרובורוק דיאט הוא המיכל הכי נוח לניקוי וטיפול שהכרתי. המיכל כולל בתוכו הפרדה בין המזון המוצק לנוזלי, שבאמת עובדת, וגם ניתנת לפירוק במידה ואתם לא מעוניינים בה. עבורי זה פחות קריטי כי אני שופך את הכל לאסלה, אך מי שחשוב לו לרוקן את המיכל בכיור למשל, ישמח לדעת שיש אפשרות לזרוק את הפסולת המוצקה להשפעה ואת הנוזלית אל הכיור. כל חלקי המיכל אפשר לשטוף עם מים זורמים. לא לשכוח לנקות גם את המכסה של מיכל הפסולת. את החלק המוארך שזה המצוף של המיכל, פשוט נקו שם את כל הלכלוך.
חלק נוסף שהרבה לא מכירים זה הפילטר שממוקם מעל מיכל הפסולת. גם בפילטר לפעמים מצטבר לכלוך, אז נקו אותו. וחשוב לשים לב, לא להחזיר פילטר רטוב למכשיר. אם מסיבה כלשהי נרטב הפילטר, פשוט תניחו לייבוש ואל תשתמשו בשואב עד שיתייבש. אם תשתמשו, מים ייכנסו למנוע ויגרמו לקורוזיה. כמו שאני תמיד אומר, מה שאתם רואים כאן בסרטון אלו ניסויים שאני עושה בכוונה בצורה מוגזמת כדי שתבינו את יכולות המכשיר. בפועל, בבית שלכם אני בספק אם תנקו איתו קערת ספגטי מהרצפה או כמויות של רטבים כמו שאני שפכתי כאן. לכן הניקיון העצמי של המוצר בסופו של דבר יהיה גם הרבה יותר פשוט עבורכם. עד עכשיו דיברנו על המון יתרונות שיש לרובורוק דייד, אבל יש בו גם דברים שפחות אהבתי. הדבר הראשון זה כמובן החוסר יכולת שלו לעמוד ללא שימוש בידית. אני לא יודע אם זו מגבלה שבאה על חשבון היכולת שלו להגיע לזוויות ממש חדות בשטיפה, אך אם זה קריטי עבורכם זה פרט שחשוב שתדעו. הנוסף זה המשקל של הרובורוק דייד ששוקל 5.1 קילו. נכון, אתם לא מרימים אותו בבית, והוא עובד רק על הרצפה. אבל עם מיכלים גדולים כמו שיש לחבר שלנו כאן, מיכל מים של 850 מיליליטר, מגיע גם משקל גדול, ובמקרה של הרובורוק דייד זה מורגש. בעיקר בגלל שמרבית השואבים שסיקרתי כאן בערוץ נעים סביב 4.5 קילו, וזה המשקל אליו התרגלתי. לסיכום, הרובורוק דייד הוא שואב שוטף רצפה מסיבי וחזק מבית רובורוק, שבהחלט מציג כמה חידושים מעניינים המציבים אותו יחד עם המחיר הסופר אטרקטיבי שלו בפסגה. יש לו יכולת לשאוב על יבש ללא הרטבה של המברשת, יש לו יכולת לשאיבה של כל סוג של פסולת, מרוטב פשוט ועד קערת ספגטי או ביצה. יכולת לנקות גם צמוד לקירות ופאנלים כמו הטינקו S5, זמן עבודה של עד 35 דקות, חיוויים קוליים שיחסכו לכם זמן להבין מה התקלה, מיכל מים ופסולת מאוד גדולים שמספיקים לזמן ארוך של ניקיון ללא ריקון או מילוי מחדש, 3 רולרים שעובדים יחד במקביל, מה שעוזר לניקיון וקרצוף טוב יותר של המשטח, חיישן המזהה פסולת על הרצפה, והמחיר כמובן חברים, כמו שאמרתי בשורה הראשונה, זה השואב השוטף שנותן את התמורה הכי טובה לכסף שלכם. אם יש שאלות או משהו לא ברור, תכתבו לי כאן מתחת לסרטון או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לא לשכוח בבקשה לעשות לייק לסרטון, חברים זה חשוב לי, לייק לסרטון, לייק לסרטון, לייק לסרטון, תעשו לייק לסרטון. ולהירשם לערוץ היוטיוב, זה יעזור לי לקבל מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ויעזור לכם להתעדכן ולראות איך הם באמת עובדים. כמובן, לינקים לרכישה, מידע טכני מלא כאן מתחת לסרטון דרך אתר משווים.com. תודה רבה, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.